מחייל, לוחם, מרגיש הכי גיבור שיש, ויש לך נשק וציוד, ואתה נלחם וכל זה, ואז פתאום אתה מוצא את עצמך היום למחרת, שוכב בבית חולים בלי רגל, לא רוצה להגיד חסר אונים, אבל מה אתה כבר יכול לעשות, כאילו? אני רון הלוי, נולדתי בקיבוץ גשר, היום גר בתל אביב. מכיתה ז', סוף ו' כזה, התחלתי לחתור. זה לא היה בהכרח ברמה מקצועית כמו היום. וכמובן שהגיוס קטע מבחינתי את הקייקים. אני לא יודע אם להגיד מורעל זה המילה הנכונה. התגייסתי לקרבי וגם דאגתי לפרופיל שלי והיה לי באמת אכפת. אני חושב שזה חינוך שגדלתי עליו בבית. האחים היו בקרבי, חברים מהקיבוץ, כולם הולכים לקרבי. זה המסגרת שבה גדלתי, וזה גם היה נראה הדבר הכי לגיטימי לעשות. אם אני יכול, למה לא? בזמן שהיינו בגבול לבנון, התחילו כל השמועות על מלחמה בעזה, בחמאס. יורדים לשטחי כינוס. היה לי מין את המחשבה הזאת בראש של כאילו, אני אשכרה פה בגלל שכאילו, אני מחליף חבר'ה שנהרגו, פה, והשם הראשון בכותרות זה אורון שאול, שהוא למד בשכבה שלי בתיכון. שמענו איזו נפילה של פצמ"ר לא רחוק מאיתנו, ואז המ"פ קרא לכולם, יאללה, עופו, מהר עופו לנגמשים. אני מרים את הראש לשמיים, אני רואה פשוט כדור אש שמגיע אליך. זה היה זמן שאי אפשר אפילו למדוד אותו. עשיתי חצי צעד ובום. פצמ"ר פגע בנגמש שעמדתי קרוב אליו, אני על הרצפה. אין סאונד לשום דבר שקורה מלבד צפצוף רצוף. פשוט צפצוף ממש חזק, שומע רק אותו. אני רואה שיש עמולה מטורפת, אנשים רצים ובלגן, ואז משכיבים אותי לאחור, קושרים אותי לאלונקה כדי שאני לא אראה את הרגל. אני זוכר שראיתי ממש את העצם, שתי חלקים פשוט הייתה מפורקת לחלוטין. לידי עמדו עוד שניים, המ"מ שלי ועוד קצין ממילואים מהפלוגת מפקדה. הם שניהם היום לא איתנו, כאילו אני הייתי שם ברדיוס הרג בעיקרון. נהרגו עוד 3, 2 שהיו על הנגמ"ש שהתפוצץ, ועוד אחד שהוא היה חייל שלי הוא גם נהרג, במזל אני פה, בתכלס. אז הכניסה לבית חולים באמת, זה לגמרי כמו בסרטים. כאילו, אתה אלונקה כזאת עם גלגלים, זה נכנס, פותח את הדלתות של הבית חולים, הכל מואר מסנבר כזה, ואני זוכר שאני שוכב כאילו, ואני בדיוק רואה מעליי פרצוף של איזו אישה כזה ככה, וכל משווה בראש כאילו, מה נסגר איתך, כאילו, איפה הטקט שלך, כאילו, מה קורה פה? זה מסע, אני פשוט מתעורר יום למחרת, מבין שאין רגל, אני גם רואה בסמיכה שאין רגל. עדיין לא ממש חשבתי הרבה על העתיד, רק חשבתי על איך יוצאים מפה עכשיו. החלטתי שמעכשיו זה המטרה שלי בחיים, לעשות שיקום כמו שצריך, הכי איכותי והכי מהיר. אבל שיקום אמיתי זה להשתקם, זה לחזור לעשות כל מה שעשית לפני. התחלתי עם האופניים, שחייה, ברגע שקיבלתי פרוטזה למים, אז ישבתי בקייק. כל החתירה מתחילה מהבסיס של הרגליים. זו תחושה היא שונה, הכל אחרת. משיכה פחות חזקה, פחות מתוזמנת טוב עם שאר הגוף. משהו כמו בערך 4 חודשים אחרי שהתחלתי לחתור, שלחו אותי לאליפות העולם בקייקים. היום אני מדורג 12 באליפות העולם, ו9 בין מדינות באליפות אירופה. אין דבר יותר מרגש ומספק לעמוד על קו זינוק עם מדים כאילו של נבחרת ישראל, ובמיוחד באולימפיאדה. חד משמעית, ברור שעדיף להיות עם רגל. ברור. אבל אני חושב שאם לא הייתי נפצע, לא הייתי לוקח את החיים שלי לקיצון מהצד השני. החיים שלי היו רגילים ומשעממים בלי זה. גיליתי שהמון נכים פשוט לקחו את עצמם לתחום של ספורט.
אתה מרגיש שאתה שווה, אתה מרגיש שאתה מסוגל, אתה מרגיש שאתה יכול. זה הכניס אותי לפרופורציות בחיים, שכל הקשיים היומיומיים, כל הקשיים הרגילים של כל אחד מאיתנו, פתאום הם פחות קשיים בשבילי. כאילו כבר התרגלתי את כל הבעיות שלי פשוט לעצור, ולהבין שיהיה סבבה, כאילו, הכל טוב. אני כן חושב שכשאתה עובר משהו שהוא נוראי במרכאות, ואתה רואה שכאילו גם הוא נגמר בטוב, אז אתה כן, אתה נהיה הרבה יותר אופטימי על החיים. מעורר השראה, אחי. באמת מעורר השראה. הכנסתם אותי פה לשיחות עמוקות מאוד. לא מדבר על זה כל יום.